כן. אני רציתי לשאול על, על לספק מידע. לדוגמה, אם אני שמה לב שאצלי למשל, מה שקורה זה שאם אני נפגשת עם אנשים, עם בן אדם, שעם מישהי, מכירה, חברה, או סתם איזה מישהו, ואנחנו מתחילים לפתח שיחה, אז אני מנדבת להמון מידע. מנדבת המון המון מידע, אפילו עד הפרטים הקטנים. זאת אומרת, תוך כמה דקות, תוך 10 דקות, אני יכולה ככה לפרוס את כל סיפור חיי מההתחלה עד הסוף, עד הפרטים הקטנים. אז מה הפשר העניין? פשר העניין פשוט, בן אדם עושה את מה שהוא חושב שגורם לו להרגיש יותר טוב מרע, נכון? נכון. עכשיו, אם את מספרת למשהו שיכול לגרום לך נזק, זה בעצם עושה לך יותר רע מטוב. נכון. אם את בכל זאת מספרת לה, זה אומר שאת חושבת שזה עושה לך יותר טוב מרע, נכון? עכשיו, מה הדברים הטובים שיוצא לך מזה שאת מספרת לבן אדם את המידע שהוא לא שאל ושלא נתבקש ושאפילו עושה לך רע? הרבה דברים טובים, לדוגמה, שברגע שאת מספרת לו מידע, אז נגיד הוא אוהב אותך יותר. כן, כן, נכון, כאילו הוא מגלה בך עניין, נגיד. אז את אומרת, וואלה, בשביל שהוא יגלה בעניין, אני מוכן לספר לו את המידע. לא תמיד זה גורם לי גם להרגיש טוב. לא, אבל גם טוב, לא רק... תראה, אם זה גורם לך להרגיש רק רע, היא מפסיקה את השיחה. אם את עדיין ממשיכה את השיחה עם הבן אדם ונותנת לו מידע, זה אומר שהוא עושה לך גם טוב, יותר טוב מרע. איזה טוב, שאוהבים אותך יותר, מעריכים אותך יותר, את פתאום אומרת לו משהו שהוא לא יודע, זה נותן לך כוח עליו. את כאילו מרגישה שיש לך כוח, את נותנת לו משהו שהוא לא יודע. את כאילו ממלאת לו חיסרון, הוא פתאום כאילו מתייחס אליך יותר בכבוד, כי את אומרת לו דברים שהוא רוצה לדעת והוא לא יודע. את גורמת לו לרצות להקשיב לך יותר, כי את כאילו יוצרת לו חיסרון, את אומרת, אתה רואה דברים שאני יודעת שאתה לא יודע. אני אולי יותר טובה ממך, אני שווה יותר, יש לי ערך שאין לך. וכל התחושות האלה, בסופו של דבר, גורמות לך להגיד את מה שאת לפעמים לא צריכה להגיד, ואז אחר כך את משלמת את המחיר מהכיוון ההפוך. מה את אומרת? אם את אומרת משהו שאת לא צריכה להגיד, רק אז זה יתנקם בך. ולכן, רגע שאת מדברת עם מישהו, את צריכה לשאול, את צריכה לזהות בתוכך את המקום שרוצה שיאהבו אותו, ולהגיד, ולהשתיק את המקום הזה. להגיד לו, לא, אתה כרגע לא רוצה שאתה מוכן לוותר על זה שיאהבו אותך, ולא לתת את המידע שאתה לא רוצה לתת. ואם אתה תגיד... רק מהצורך הזה? ואם את תגידי, לא, אני חייבת שאהבו אותי, אני חייב את זה, חייב את זה, אז תנדבי גם מידע שלא ביקשו ממך. זה בהנחה שאת ערנית. זאת אומרת, יש מצבים שאת פשוט לא שמה לב שאת מספרת. נגיד שמישהו שואל אותך שאלה ואני נותן לך תשובה מלאה. למה את נותן לך תשובה מלאה? מי מצב תשובה מלאה? מה, אי אפשר תשובה חלקית? אבל מה שגורם זה בדרך כלל יש איזה דחף כזה שאתה כאילו רוצה לתת את התשובה המלאה, אתה כאילו רוצה, אתה לא רוצה, נגיד שאת לא רוצה, נגיד שהוא יראה לך אכזבה ממך. אם נגיד מישהו שואל אותך שאלה ואת לא תתני לו את התשובה המלאה, אז הוא יכול להתאכזב ממך, יגיד לך, למה את לא נותנת לו את התשובה? מה, את מתחמקת? מה, את מסתירה ממני משהו? לשמת, יש אנשים שיכולים להגיד לו, כן, מסתיר לך משהו, לא רוצה להגיד לך. אתה יכול גם להתחמק, יגיד, לא, לא מסתיר ממך. אבל אתה יכול גם, יש שם אבל אנשים שאומרים כן, שיכולים להגיד למשכן, אני מסתיר לך, לא רוצה להגיד לך. בסדר. אבל אם את נגיד לא מסוגלת לעמוד, ואז הוא יצחקו עלייך, את מסתירה מידע, משהו. ואם את לא מסוגלת לעמוד בלחץ הזה שיגידו לך, מה, את מסתירה מידע? מה, את סנובית? מה, את חושבת שאתה יותר טובה מאיתנו? למה את לא מספרת? אם את לא מסוגלת לעמוד בזה, ואת רוצה את ההפך, כן, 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 ספרי, ספרי לנו ואת הפרגון, אז את מספרת. אבל אני דווקא מרגישה שאני סנובית יותר. דווקא בזה שאני נותנת מידע. למה? כי אז אני אולי שמה דגש כאן דווקא על הדברים. לא, אחרי שאת מספרת את המידע, את כאילו מרגישה שאת כאילו יותר בעלת ערך, אבל בסופו של דבר זה שנתת את המידע זה נתן לך משהו, אחרת לא היית נותנת אותו. כשמישהו שואל אותך, מה שלומך, הכל טוב? את יכולה לעשות לו, את יכולה לא לענות. את יכולה להנהן עם הראש, את יכולה להגיד לו כן, את יכולה להגיד לו כן טוב, את יכולה להגיד לו כן הכל טוב, כן הכל טוב מאוד, כן הכל טוב מאוד, מה אצלך, או כן מה אצלך, את יכולה להגיד הרבה דרכים עכשיו, למה את בוחרת כל פעם דרך אחרת, כי את אומרת מה עשה לי יותר טוב עכשיו,
להגיד לו כן, מה שלומך, לשאול, לא לשאול, מה לשאול, לתת תשובה מלאה, שהוא יכול להגיד כל תשובה, זה, יש לה משמעות אחרת. אני בדרך כלל בוחרת שהתשובות שלי יהיו ארוכות, כאילו, בשביל, כאילו, שהתשובה תהיה מעניינת יותר. מעניינת יותר למי? לשומע. לצד השני, כן. ולמה חשוב לך שהתשובה שלך תעניין אותו יותר? עכשיו יש בטלוויזיה עוד מעט רעיון של אמנון לוי עם עופר לוי. ראיתם את זה? כן. ואז אמנון לוי בפרומו, אנחנו מדברים על בסיס הפרומו, ואז אמנון לוי אומר לו, אומר לעופר לוי, אתה יודע, יש לך דעות מאוד קשות, משהו כזה, שאני לא יכול לשמוע אותך. אז מה עופר לוי אומר לו? בפרומו סידרו את זה בצורה כזאת, אולי זה גם בכלל הוא קודם אמר לו את זה, זה ארוך, כן, ארוך. אבל בהנחה שזה, איך שזה הוסדר בפרומו, אז הוא אומר לו, אבל אני מעניין, נכון? אז הוא אומר לו לפעמים. למה הוא שואל אני מעניין? אם מישהו אומר אני מעניין, זה כאילו כשאתה מדבר, אתה רוצה להישאר מעניין. לכן אתה תגיד גם דעה לא פופולרית, כדי כאילו שיש לך משהו להגיד. כי אם אתה תגיד מה שכולם חושבים, אין לך מה להגיד. אז אתה לא מעניין. רובי, דרך חשבתי על זה כשראיתי את זה. כאילו המוח שלי חשב ככה. אוקיי. הבנו?